להיות חובש. אמרת שאתה רוצה להציל ולא רק להרוג. אמרת שאתה רוצה לעזור לחברים שלך, אנשים שהמערכת לא אמרה אותם ולתת להם מעט נחמה בתקופות קשות. אמרת שהתגיירת להיות עצמך, אבל תמיד רצית לעשות יותר, לקבל אחריות, לשפר את הפעולה אפילו במאה, להרים את הראש לחייל כחום במדינה ולהציל. בושה! בושה! בושה!